טוב, שלום לכולכם. בשם מרכז וויניקוט אני מברך בשלום את משפחתה של דבורה פלורסן מילר ז"ל, את דוקטור קרן מינץ מלכי זוכת הפרס, את חברותיי לוועדת הפרס חגית אהרוני, דוקטור דנה אמיר, חיות אגורביץ' ושרה קולקר, את האורחים הנכבדים, תלמידי ומורי המרכז. לפנינו ערב גדוש ולכן אקצר מאוד בדבריי. הערב הזה מוקדש לזכרה של דבורה פלורסן מילר, פסיכולוגית קלינית, מורה ומדריכה במרכז, שותפה להקמתה של תוכנית מפת דרכים. דבורה התמודדה שנים ארוכות עם מחלת הסרטן, באומץ ובפתיחות נדירים. שיתפה הן בשיח האישי והן בכתיבה מקצועית, בחוויות שלה, במחשבות שלה על אומץ, חמלה ותקווה במפגש הטיפולי. לנו היא חסרה מאוד, והמעט שיכולנו לעשות לזכרה הוא להקדיש את הערב הזה לה ולבני משפחתה, שליוו אותה בקרבה רבה ובאומץ לאורך כל השנים. לאחר שנשמע דברים לזכרה מנציג המשפחה, מנציגת המשפחה, מביתה, ומאיה פלדמן, מטפלת באמנות ומדריכה במרכז, שהייתה איתה בקשר אישי ממושך, עמוק מאוד, נעבור לערב המדעי. לערב המדעי תנחה חגית אהרוני, היא תקריא בפנינו את נימוקי השופטים, לאחר שהפרס יוענק לדוקטור קרן מינץ מלכי על עבודתה, אין הצלה מלבד המכשפה, היא תביא בפנינו גרסה מקוצרת של העבודה. אני מזכיר שאת העבודה בשלמותה ניתן להוריד בעברית ובאנגלית, מאתר מרכז וויניקוט בישראל באינטרנט. דוקטור אורי שוורצמן ישתף אותנו במצגת ושיח על משמעות המכשפה בחברה האפריקאית. פרס מרכז וויניקוט בישראל הוא פרויקט ייחודי של המרכז ונועד לעודד כתיבה קלינית מדעית שכותבים בשדה הפסיכואנליטי בארץ ובעולם. אחת לשנתיים הוא ניתן למטפלים צעירים מהארץ, ואחת לשנתיים במתכונת בינלאומית למטפלים מנוסים מהארץ ומהעולם. אחת לשנה, אז עכשיו הוא פותחים מסורת, מהיום אחת לשנה בפברואר, התקיים טקס הענקת הפרס במתכונת של ערב מדעי. ומכל השנים, השנה הזו שבה הפרס מוענק לראשונה, היא שנה מרגשת במיוחד. אני מאחל לכולנו ערב טוב, פתוח ורגיש. פילי? שנה אחרונה. טוב, אני אקדים ואומר שאני מתרגשת מהמעון. גם, טוב, בטח כולכם לא יודעים, אם אין שום הולדת שבוע הבא. ובכלל, מבחינתי לפחות, הכל ביחד זה ממש, כמובן, אני צומת ודווקא לבד קשה לי למצוא מילים. שלום הקהל הנכבד. לפני שאומר כמה מילים על אימא, אנחנו רוצים להודות למרכז וויניקוט בישראל על הקדשת הערב לזכרה של אימא. הפעילות במרכז הייתה חשובה לה מאוד. אני זוכרת את ההכנות והציפייה לקראת תחילת שנות הלימודים, וגם את תחושת ההחמצה הגדולה, העצב, שהבינה שלא תוכל להמשיך ולהדריך במסגרת התוכנית. אינני יודעת כמה מכם הכרתם את אימא, אבל היא הייתה, לפחות בעינינו, מטפלת בכל רמה חבריה. היא הייתה אישה מדהימה ומודל לחיקוי. אני לא חושבת שבחרה במקצוע מתוך שיקולים אלטרואיסטיים, אבל אני בטוחה שבמרוצת השנים, הטיפול בפרט והעברת הידע והניסיון שלה לאחרים, היו הדרך שלה לתיקון עולם. אני קוראת על וויניקוט, על חייו, על התיאוריות שפיתח ופיתחו בעקבותיו, קוראת את שכתב, ומבינה מדוע אימא ראתה בו, ואני מצטטת, דמות הזדהות, המגדלור הרגשי שלי, מנטור לחיי האישיים והמקצועיים. כמו וויניקוט, תחילת דרכה המקצועית של אימא הושפעה ממלחמה נוראית. וכמו וויניקוט, גם אימא התמודדה עם מחלה כרונית ונעימת המוות. וויניקוט האדם ורעיונותיו שימשו עבור אימא כהשראה למבט מחודש על הוויית התקווה. אימא התייחסה מספר פעמים לאחד מכתביו אימו זעתה במיוחד,
קטע ושמו תפילה, בו הוא כותב. גוותי, אני מת. זה לא היה נעים במיוחד. אך למען ההגינות הייתי בר מזל, אסור לקטר. בואו נראה, מה התרחש כאשר גוותי? תפילתי נענתה. הייתי חי בעת מותי. זו הייתה כל משלתי, והיא אכן התמלאה. והיא שואלת, מהו מקור אותו הכוח המתמיר, הכוח המניע לחיים, תוך כדי שאנו ניצבים מול אימת המוות בחיל ורעדה? אולי זו העובדה שרוניקוט מסכם במילים, הייתי חי בעת מותי? הסוף אינו יכול לעיין את רגיעותם של רגיעי השמחה, ולא את ההתרגשות שלנו מול יופי, אצילות רוח, אומץ לב או תאוות חיים. והיא ממשיכה, נכון, העולם הקשה, מר, אכזרי, מלא קטסטרופות בלתי נתפסות, נטול תקווה, ובכל זאת, באותו הזמן, כמה יופי יש בהרגשה שאתה חי, כמה אושר יש בהרגשה שאתה נושם אוויר, נהנה מהקיום בתוך אורך. התקווה לדעתה, וכך גם אמרה בעת שנלחמה בגבורה על חייה, היא תנועה עדינה מכאב, ממצב בלתי ניתן לחשיבה לכאב אפשרי. והיא סברה שאת התקווה הזו על המטפל לעזור למטופל לגלות, לעזור לו לגלות את סימני החיים בתוכו, בים המוות הפיזי או הנפשי. וכך היא מסכמת. תקווה, גורם החולל שינוי, אשליה. אולי דווקא חוסר העשייה והתכלית והביטוי של רגש אנושי למרות המוות שנמצא מספיק קרוב עד שכמעט אפשר לראותו, הוא התקווה, הוא הדבר האמיתי שמרגש. נדמה שאנו כפסיכותרפיסטים צריכים דווקא ללמוד מאותם מצבים שאיננו יכולים לעשות כשאין מילים. אנו חווים מצבים אלה ללא מרחב, כמצבים שצריך להלך לדואמות, כשכל לחישה משמעותית נשמעת וכל רם כזעקה. ואף על פי שאין לי הנחיות ברורות כיצד לפעול, אני חושבת שכל אחד מאיתנו צריך לחפש בתוכו את עוצמת הרכות, את כוח ההכלה, את החיות, הארוס, הצניעות והנכונות, להסתכן באימת הלא ידוע והידוע. ולסיום, כמה מילים על עצם הכתיבה, שהרי הערב מוענק הפרס לכתיבה הקלינית. הכתיבה הייתה עבור אימא חלק מערכת ההתמודדות שלה, יחד עם המוזיקה והאמנות, היוותה הכתיבה כלי הכרחי להפיכת החוויה הטראומטית והכאוטית לחוויה אסתטית שניתן לשאת, שיש בה מקום לתקווה. אמא תיארה את הכתיבה כדבר השפוי שמאפשר לתת סדר, היגיון ומשמעות לחוויות הטראומטיות. הכתיבה הייתה עבור הצורך קיומי, הכרחי וגובר. אמא כתבה בעיקר טקסטים מקצועיים, אך גם שם בלטה נטייתה לקרב את הקורא לחוויה האישית שלה. וגם להפך, גם בכתיבתה על חוויות אישיות, תמיד הייתה נוכחת ההסתכלות החיצונית, השימוש בכלים פסיכואנליטיים על מנת לתת פשר לחוויה האישית. בשל החשיבות המיוחדת שנתנה אימא לכתיבה המקצועית והאישית, מרגשת אותנו במיוחד הקדשת ערב זה לזכרה. תודה רבה. נתחיל באמת, קודם כל, בתודה למרכז על הערב שאתה רגישה היום, תוקדש לזכרה של דבורה. בעיקרון דבורה, כשהתגייסה למשהו, התגייסה למכון, למרכז, הייתה חלק מאוד פעיל, כמו בכל מקום אחר, והיא תמיד עשתה זאת המכוחה לוגית בחוכמה, באומור, בריא ושמון. אחד המאפיינים, אחד המאפיינים הבולטים שלה. עוד לא חלפה שנה מאז שדבורה לא איתנו, ולכן בחרתי גם את השיקופית הראשונה, שזה צילום, שהיא צילמה כחלק מהביטוי האומנותי שלה, שנקרא Still Live, Still Alive. התמונה הזאת מייצגת את אזור הביניים שבין חי לדומם, בין קיום לשקיעה ולהיעלמות. תפוח כייצוג לאזור שבין השערים, בין ידע לחוויה. כשהתבוננתי שוב בעבודותיה, מצאתי דמיון בין היצירה, מוטציה יקרה, שתכף נראה לכם,
דמיון בין שתי היצירות האלה שנעשו בהפרש של 10 אולי אפילו 14 שנים. בשתי השיקופיות המרכזים מוגנים, עטופים כתינוקות, ליבת החיים היא גם המוטציה. אותה נקדה, מקור החיים ומקור המוות. היכרותי הקרובה עם דבורה הייתה לפני 18 שנה. 14 שנה מתוכן היו שנות עבודה משותפות. אני כמטפלת באומנות, דבורה כמטפלת. העבודה המשותפת במרכז ויניקוט היה כחלק מהתפתחות יחסינו. הייתה שאיפה וסקרנות לעבודה משותפת מעמדה אחרת. לצערי הספקנו לחוות זאת משך חודש בלבד, כטעימה, מרתקת ומחכימה. סיפור יחסינו דומה לסיפורים דומים על סטינג שהתרחב עד לעבודה הדרכתית משותפת, לחברות, להערכה ואהבה. כפי שדבורה תרמה לחבריה בדרכם המקצועית המשותפת, באופן מעורבתה, פעיל, מאמריה והשתתפותה, באופן דומה תרמה היא לי, כשהגיעה אליי, לא יודעת יודעות מעמדה המקצועי ובחירותה. כמובן שהיה זה מאותם מתבשים מכוננים בכל בחינה, כך שאני חייבת לה תודה גדולה. היא עשתה שירות מבורך לטיפול באומנות, כשבחרה להציג את הטיפול באומנות כחלק חשוב מערכת ההתמודדות, כמו שאילית סיפרה, עם מחלת הסרטן, ואת חומרי האומנות רקחה לתרופה, ולתהליך היצירתי יחסה את קסם ההחייאה. עבודה אחרת, שנקראת טובי, עבודה שקודלה כשני מטר על קרטון דמוי כוורת, מהווה נוכחות שאי אפשר להתעלם ממנה. בתוכה, עבודה עדינה של גילוף שכבות נייר כפעולה כירורגית עדינה המנסה לנקות את השטח הנגוע. חלקים אחרים מוצאים בפעולת סכין חיתוך מדויקת. היצירה להיות או כשמה דבורה. את המלאך הוסיף הקרוב מאוד למועד הניתוח כשומר. למעשה כל תהליך האומנותי שימש כהגנה, כתחבושת אישית. היא בחרה בחשיפה עצמית ויזמה תערוכה והרצאה שבה דיברנו יחד ובגלוי על יחסי טיפול שיצאו מאזור פרטי למרחב ציבורי. היה זה בכנס בין כאוס לבריאה, בין חלום למציאות ובין פסיכואנליזה ואומנות, שכללה הרצאה ותערוכה אותה עצרתי בשם כדרך כל בשר. נושא התערוכה יצא לדרכה מיוחדת לדבר על עצמה ולייצג את חוויית האדם העומד לפני מותו. באופן הזה היא שמה זרקור ליופיו ויעילותו של הכלי האומנותי כמרפא בעבורה ומחבר את האחרים דרך חוויית הצפייה ובכך מאפשר הצעה לתהליך אסתטי ורגשי עבורם. האומנות ותערוכות חמש במספר היו לכוח מחייך ומרגש. שינוע היצירות, סיוד הקיר במשותף, האוצרות היו חלק מתוך היחסים בינינו שגלשו מחוץ לחדר אך גם היו חלק ממנו. דבורה הגיעה אליי לראשונה מתוך רצון לחוויה, לביטוי באזור בלתי מיומן עבורה. המטרה ליצור במדיה לא מוכרת, לגלות אזורים בלתי מתוירים. דבורה בעברה נגנה על פסנתר והייתה לה נטייה אסתטית שביטויה היה בחיי היומיום, אך ממעשה האומנותי עצמו הייתה רחוקה. עולם האומנות שעיסוקו בחומר, במגע, בתנועה, בעין הרואה, במבט, אתגר אותה. היא אופיינה בידיים רכות שיצרו מגע רך, חם וחושני עם הצבע. כאן אתם יכולים לראות עבודה שהיא גם שלווה כיתוב שנקרא אזק הלוויה, וגם עבודה מאוד אקספרסיבית של קריאת נייר, של עבודה עם ידיים. היו לה בעיות בראייה, מבטה היה חד ועמוק, היא קרבה לעיני הרואה וצילמה דרך חיימית המצלמה כמרחיקה. היא לא בחלה בשום מדיה, צילום, פיסול, ציור, מיצב. האומנות יצרה עבורה חיבור עדות בין גוף לנפש, ובלשונה כך כתבה, גיליתי את העבודה המגעית הישירה עם היד על הבד כמפגש רב ערך של גוף נפש, ככוח מתקן. מרפא, מתמיר ומחיה,
כוח שמטרתו להפוך את הסמוי לגלוי, את הבלתי נסבל לנסבל ואת הייאוש לתקווה. ביצירות רבות שילבה את הכתיבה, כמו שראיתם, אהובה עליה לבין המדיה האומנותית. חודש לאחר שהתחלנו לעבוד, הגיע דבורה עם ההבחנה הקשה שהיא חולה בסרטן. חוויה קשה, רגעים אלה השאירו אותה ללא מילים, כמובן גם אותי, ובבכי. ערמת אישור הפכה לזר פרחים. כבר בשלב ראשוני זה מצאה בעצמה כוח להפוך את הכאב ליופי. נושאים שכתבה עליהם על תקווה וטרנספורמציה. ברית דמים היה הביטוי שלה עם המחלה. שידעה עליות שנצבעו לבן, מורדות שנצבעו בשחור, וגם שנים של שגרה שקטה, אופוריה, כשל תערוכתה האחרונה. עד שהמחלה הכריעה אותה 18 שנה מרגע שחלתה. כמו בזוגיות, היא חיה עם המחלה, שלבי המשתנים. היא נאבקה במחלה, פייסה אותה, הסתגלה למחלה והסכימה לקבלה, ואפילו לראות בתמורתה, בתרומתה של המחלה להתפתחותה. את האומנות מצאה ככוח אחר, כשם ספרה של יהודית אנדל. הצגת הציורים היו הצערה של נוכחות חיה, כנגד הפחד והחוויה שהיא עומדת להיעלם. ובלשונה החדה היא החליטה לשבור שתיקה, החלטה אמיצה לא להכחיש, לא להתעלם ולא להיעלם. מעשה האומנות היה יומן מלחמה בפחדי החיים במחלה. הרעיון היה לצייר את המחלה, להגדיל ולהקטין אותה, לקחת שליטה על הפחד והמינטוס, סודות חיים, סרטן. המחלה הייתה נוקשה, חבורה התמודדה ביצירתיות, בהתייחסותה לאומנות כך למחלתה, היא אמרה, אני עובדת בזה. היא הייתה מומחית בניהול מחלתה עד הרגע האחרון. יצירה אחרונה. היא שהה בגנוק, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון. העבודה הזאת כשם יצירה של באך שמשמעותה די לי, מספיק לי, אך גם במשמעות נוספת יש לי די ויותר. יצירה מינימליסטית, הפוך מסגנונה אקספרסיבי. מדובר ביצירה שבה היה קושי להישאר בין הקווים, במדויק. יצירה שאין בה ויתור ואין יציאה מן הקווים. משמעות של העשייה הזאת לדבורה שהיא איננה מוותרת. דבורה כמגשרת בין מה שניתן לשלוט בו לבין מה שאי אפשר לשלוט, ומתוך כך להסתכל במי זכתה. היא השלימה את הבלוג שלה שנשאר כירושה, עולמה מרגש, מנוסח ומעניין. היא נפרדה מחבריה, משפחתה, עם חיוך מעול בכאב. אם זה מה שנגזר, אז כדבריה היא הספיקה די ויותר. כרגע לא צריך לראות כלום. לפני הרבה מאוד שנים, יותר שנים ממה שאני רוצה לזכור, אני שלחתי עבודה לפרס. זאת הייתה השנה הראשונה של פרס טסטין. אני חושבת שכתבתי עבודה מאוד יפה, אבל הייתה לי רווחה מאוד גדולה שקיבלתי מכתב, אגב, מאוד מאוד לקוני, שבישר לי שלא זכיתי בפרס. ושאני לא צריכה לנסוע לקליפורניה ולהרצות לפני גדולות האומה באנגלית. הזוכה בפרס באותה שנה הייתה סוזנה מיילו, עם העבודה המכוננת שלה על סאונד אובג'קט, ואני חושבת שוועדת הפרס בחרה בתבונה. מאז זכו בפרס טסטין הרבה מאוד כותבים יצירתיים ומשפיעים מאוד, כולל עלינה שלטס שלנו ועפרה אשל. אני מאחלת לפרס מרכז מניקות לפרוח, כמו פרס טסטין ודנה, סליחה. אני מאחלת לפרס של מרכז מניקות לפרוח, כמו פרס טסטין ופרסים אחרים,
ואני מאחלת לקרן הרבה ברכות. קיבלנו עבודות מאוד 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 יפות, ואני מקווה שכמו הוועדה היא גם אנחנו בחרנו בתבונה. אנחנו נדבר היום על כישוף, והמילים האלו עושות לי קצת צמרמורת בגב. התמונה שעולה לי היא על הצד, יש זוועות, בפינה קלחת, ושמות כל השדים, ובלילה רותחת. זה כמובן בתוך הבלדה של צ'רניחובסקי בן דור. צ'רניחובסקי, או אולי צריך לומר שאול צ'רניחובסקי, התעניין מאוד בשאול המלך. אני מודה למורים שלי שהכריחו אותי ללמוד שירים בעל פה, אז אני אקרא ואדקלם את הבתים הראשונים של הבלדה הזאת. בעברה אשכנזית, בשביל החובה. וחשקת עליי, בלי קשת ושלח, על סוס קל אנדורה בשאול המלך. ובאחד הבתים אורכה הופיע, הוטבו הנער לו חרש הביע. את בעלת האור, כנדוני הנני, נקיס מבאוב, צל הרועה הרעיני. הלחת, ושמות כל השדים, ובליל הרותחת. עלתה, אש זוועות, דיממת השחת, ושמות כל השדים, ובליל הרותחת. וכולי. צ'רניחובסקי הלביש את הסיפור המקראי בכסות של בלדה אנגלית, או בלדה סקוטית אנגלית, שזה ז'אנר בפני עצמו, חרוז ושקול, והרבה פעמים יש לו גם מנגינה. הרבה בלדות אנגליות מהדהדות במשקל ובמקצב של הבלדה הזאת של צ'רניחובסקי, אבל מהדהד בה כמובן, מהדהדות בה גם המכשפות של מקבת. צ'רניחובסקי הוא אחד המתרגמים של מקבת, יש הרבה תרגומים לעברית של דורין פרטונס, של מאיר ויזלטיר ואחרים, אבל גם בתרגום של צ'רניחובסקי מופיעה קלחת באש הזוועות, ואותן מכשפות של מקבת מהדהדות, אני חושבת, מתוך הבלדה באנדורה. הן גם מחברות אותנו לעבודה של קרן, שהשתמשה גם היא במכשפות, וכמו שמאיר אמר, העבודה מופיעה באתר, או אפשר לקרוא אותה בעברית ובאנגלית. זה נשמע את קרן. השופטים. פרס לכתיבה קלינית מטעם מרכז ויניקוט מוענק לדוקטור קרן מינס מלכי על עבודתה, אין הצלה מלבד המכשפה, ניתוח מקרה של מצב הכישוף כקטסטרופה אסוציאטיבית כרונית. דוקטור קרן מינס מלכי מסיימת את עבודתה במילים: אני שואלת את עצמי, האם חוללתי שינוי בחייה של המטופלת? בקטסטרופה האחרונית שנשאה בקרבה? או שמה גם זו הייתה שאיפה בלתי אפשרית? בסופו של דבר עמדתי אל מול מבצרה על שעריו הנעולים. אך אני מזכירה לעצמי שעשיתי זאת ממקום של עדה. עדה כנה, מחויבת ונוכחת. עבודה זו היא מכן... עבודה זו גם כן מהווה עדות למבצר ולכאב שהיה אחוז בין כתליו. מילות סיום אלה, המרשימות בעומקן ובחינותן, מצביעות על מה שאפיין את מכלול כתיבתה של קרן לכל אורכה. כתיבה היא לעולם מהלך של חיפוש אחר משמעות, אך כשמדובר בתיאור מקרה, אין מדובר רק בהבנת המרקם הייחודי של נפש המטופלת, והמפגש שלה עם נפש המטופלת, אלא גם, או בעיקר, בניסיון לשפוך אור על המרקם הייחודי של התהליך הטיפולי.
בתוך המפגש המורכב, היא מטופלת המתעקשת חזור והתעקש על כך שהיא מחשפה ומחושפת. מציעה כתיבתה של קרן התבוננות כנה ומורכבת עם חוויית הכישוף. תוך פנייה לסירוגים פנימה אל חוויית העברה הנגדית שלה, והחוצה אל התיאוריות הפסיכואנליטיות העוסקות באזורי הכישוף. בתוך ניסיון בלתי נלאה להפוך את מה שנראה כיסוד כפות, מבודד וזר, לתהליך חי של חיוב משמעות. תוך שהיא באומץ, בתוך התהליך המורכב הזה, גם אל תוכה היא, מבקשת קרן להבין במלוא עוצמתו את הקיום במרחב שהוא קונקרטי בלבד, מרחב נתון נפח ונעדר יכולת ייצוג, שבתוכו מחשפה אינה מתאפורה. מחשפה ומחשפה ומחשפה. דווקא משום שהדיסוציאציה שלטת בכל המתרחש בטיפול הזה, נכונותה של קרן להעמיק בתהליכים שהיא עצמה עוברת בתוכו, הייתה בעלת חשיבות מכרעת. בתוך הכתיבה והחשיבה שלה, משמשות האסוציאציות כמענה לדיסוציאציות. כיסוד חי הפועל בתוכה, באופן הסותר באופן קריטי, את הנתק והניתוק. אין מדובר רק באסוציאציות חופשיות. חלק מן הנהייה האסוציאטיבית של קרן היא הנהייה התיאורטית, המבקשת גם בתוך חומרי הקריאה המקובלים דרכים חדשות. התוצאה היא קריאה תיאורטית מקורית ומגוונת, הקושרת באופן יצירתי הן בין חומרי הקריאה השונים והן בין התיאוריה והקליניקה. כל אלה, בנוסף לעובדה שמדובר במקרה שלא הסתיים באיחוי, הופכים את המקרה הכתוב למרחב בלתי רבוי, פתוח לברבור ולטרנספורמציות של מחשבה. מרחב שתוחלת החיים שלו מתמשכת הרבה מעבר לתוחלת החיים של המקרה הקונקרטי שהוא מתאר. וכזה הוא אכן מייצג את סוגת תיאורי המקרה ולהתגובה. על כל זאת, בחרנו להעניק את פרס מרכז מיניקוט לדוקטור קרן מינץ מלכי, ואנו מברכים אותה עליו בהערכה רבה. להקריא את זה לפני, כי עכשיו אני יותר מתרגשת. אני באמת שמחה להיות פה. קודם כל, אני שמחה שהגעתי לבמה בלי ליפול, כי בטקס חלוקת הדוקטורט שלי נפלתי בדרך. במקום להגיד לי מזל, טוב, אם שאלו אותי את בסדר, אז אנחנו כבר בהתחלה יותר טובה. אם כמוני עוד לא עברתם אנליזה, אז כשאתם מתקרבים לערב כזה, יש הרבה פנטזיות קטסטרופליות. אחת מהן האקסטרווגנטית ביותר הייתה שהמטופלת מגיעה רכובה על מטאטא ולהקה של מחשפות. אז אנחנו לא שם, אפשר להתחיל. Okay. קודם כל הייתי רוצה להגיד תודה. מרכז ויניקוט, וכתוכם הנהלת המרכז, על הפרויקט המאוד מיוחד הזה, שאני זכיתי להיות הראשונה שנמצאת כאן. חברי ועדת הקריאה שלקחו מזמנם ובחרו בעבודה. למזכירת המרכז ענה, שאני לא רואה לפרט, אבל עבדה מאוד קשה לערב, לאבא ואימא. שאלה את איך הם עשו את זה, יש להם שתי בנות, שתיהן מאוד אוהבות לי, מאוד בפעם, לא אמרו, דיברו, פשוט זה משהו שקרה. בעלי אשר והילדים, שאיכשהו סובלים אותי כבר למעלה מ-15 שנה. מורים שלימדו אותי בדרך, רחלי דקל, שליוותה את הדוקטורט, פרופסור ספירו, מינדי בייגל, מטיפטרן, אנשים שלימדו אותי בתוכנית בבר אילן, שאפשר לשמוע את ההלך שלהם בתוך העבודה, חברות לחיים, חברות לצוות, ואתם שבאתם לחלוק איתי את הרגעים המרגשים האלה. אני רוצה לפתוח את ההרצאה שלי ולדבר על אהבה, ולצידה לדבר על שנאה. ובכך לתאר לכם לפני שכנס את התכנים של המאמר עצמו, כישוף ודיסוציאציה, את התהליך של יצירה וכתיבת העבודה. אנחנו רגילים לחשוב שאנחנו יוצרים מתוך אהבה. ככה הילדים לכאורה באים לעולם, ככה עבודה. בהסתכלות ראשונה על סיום המאמר שחגית הקריאה גם, אודות הכישוף בפסקה האחרונה, בתשובה לשאלה שלי את עצמי, האם חוללתי שינוי בחיי של המטופלת, אני עונה. שאומנם עמדתי מול מבצרה, שלא היה נותן לי גילוי,
אך אני מזכירה לעצמי, והתשובה הייתה באנגלית. וכתבתי את העבודה באנגלית, שהיא שפת האם שגדלתי עליה, ואמרתי, I did so as a witness, a true and caring witness. Care הינו מושג שלך ביחד בקשר הדוק עם המושג caregiving, עם love. מילים אלה שמהדדות אהבה הן המילים המקוריות שכתבתי באנגלית, השפה שכאמור גדלתי עליה ודרכה הכרתי את החיבור שלי לכתיבה. ולכאורה אהבה זו סיבה טובה לייצר. במאמרו על מקומה של החוויה התרבותית, ויניקוט מצטט את טאגור, והוא אומר, On the seashore of endless worlds, children play. על חוף עולמות אין קץ ילדים משחקים. הים מוליד את האדם לחוף. ואז מתקיים המפגש בין התינוק לחוף, האם. ישנה כאן חוויה של אין קץ, חוויה שמדברת את מהותו של האדם, כי למרות היותו סופי הוא גם אין סופי. זהו מקום של המפגש בין התינוק והאם, בין עולם פנימי ועולם שבחוץ, בין הסמל והמסומל שמתקיים במרחב של דמיון אין סופי שנוצר בחיבור שכזה. זהו אזור הפרדוקס, שיש בו גם חיבור וגם פרידה, בין פנים וחוץ, סמיכות, שמכיל את אובייקט המעבר, את הופעת המעבריות, אזור המשחק, חוויית התרבות וכן חוויית היצירה. באזור הזה התינוק נותן את המשמעות החדשה לחפץ המעבר, הבובה, הסמיכה, מעשה של משמעות שהוא בעצם מעשה של משחק ויצירה. זו היעם או תחליפה שמאפשרת בהתמסרות שלה את מרחב המעבר, באהבה שהיא מספגת, בכך שהיא מוכנה להיות מציאות חיצונית עבור התינוק שלה. בזכות נוכחות אוהבת זאת, התינוק בורא ויוצר עם הרבה מאוד כוח. היצירה כוחה באהבה. החיים זאת אמירה מדויקת, הרי האזור המעברי הוא אזור גם של פירוד. הוא אזור של פרידה, של אבל, של הכרה במציאות שהיא איננה, אני אינה תמי. כך גם המילה care, גם באנגלית, גם בעברית, ובמקור היא מ-old English, והמשמעות של המילה המקורית קרו, ב-old English זה sorrow, anxiety, grief. Burdens of mind, serious mental attention. וכך גם בעברית, דאגה אמהית זה גם דאגה, חרדה. הפרדוקס הוא שלאהוב זה גם להרגיש צער, אבל, חרדה וגם שנאה. בעקבות חשיבה לקראת ערב זה, עם חברה שהתגררתי לחשוב למה כתבתי את העבודה. בהתחלה אמרתי, לא יודע, זה מעניין. חישוב, זה מעניין. אז אמרתי, לא, כן, תחשב. אמרתי, וחשבתי. והאסוציאציה שהייתה לי, זה שבאמת אני עובדת בעבודה נורא נורא קשה, עבודה מאוד סיזיפית וקשה. אני עובדת בשירות הציבורי במרכז בנפשנו בית חם, שהוא המרכז הראשון בארץ ובעולם שנותן שירותי טיפול לנשים דתיות נפגעות אלימות מינית. חשבתי כמה באמת העבודה שלנו היא מאוד מאוד קשה. וחשבתי גם לישיבות צוות שלנו, שככל שאנחנו יושבות ודנות, כן, יום חמישי הדוגמה חיה לזה, ככל שאנחנו יושבות ודנות במקרה שיותר עזויים, יותר קשה, יותר מפחיד, יותר איך זה קורה שוב, אנחנו יותר מדברות, חושבות, יש משהו בעין הזה שגם יש בכוחו לייצר חיים. וככה, ואני חושבת שבאמת שם המפגש הזה באמת, איפה שאני עובד, אני חושבת שזה מפגש עם הזוועות של העולם, עם הראש שבני אדם מסוגלים לחולל ביום יום, העבודה הזאת, האישה הזאת, הייתה אישה שעברה דברים נורא מזוויעים, וחשבתי על זה שבאמת המקום הזה שאנחנו יוצרות שם זה המקום של באמת לייצר, כמו שאני חושבת שאמרו, אני בהתרגשות שלי לא זוכרת מי, אבל חושבת לי התאמרת לייצר מתוך המקום של האין, אני חושבת, בכל שמצאת עם זה, אבל זה מה שאני... בהתרגשות, אני זוכרת, מישהו אמר. מחשבות אלה חיברו אותי לידיעה שאנחנו לא יוצרים רק מחיות ומאהבה, אלא גם אזורים של פירוד. אזורים מתים, אזורים של עוינות, תוקפנות, גועל וגם שנאה. לעשות רדוקציה לתיאור של תהליך כתיבת עבודה ככזה שהיה מעניין, ובעצם להכחיש את השנאה שחשתי למטופלת. כמו שחשבתי, זה ממש מזכיר אותי באיך זה היה לכתוב את העבודה, ממש התחושה הסומטית, הפיזית, זה כאילו להזיז את השנאה הצידה, להרגיש אותה כמו צל בצד, בצד כתיבת העבודה ולכתוב. ויניקוט מדבר על המשמעות של שנאה באמת ה-psychological and clinical aspects of aggression, שם הוא מבהיר שאנחנו לא מטפלים רק מאהבה, גם אנחנו רוצים לחשוב שכן. הוא כותב שאחד המרכיבים החשובים של ה-holding environment, הטיפולי, הוא שהמטפל מבטא אהבה,
באמצעות העניין החיובי שיש לו במטופל, וזאת לצד השנאה, שמבוטט בשעת התחלה וסיום מדוקדקים, נוקשים, לכן בעניין התשלום. הוא מוסיף ומדגיש את החשיבות של ביטוי כנה לאהבה והשנאה, שאינם מוכחשים על ידי האנליטיקאי. וכך העיז לכתוב את מה שפרויד אמר רק באופן פרטי, וכן פרויד היה גדול, במכתב לקולגה הונגרי הוא אומר כך: "Finally, I confess to myself that I don't like these sick people, that I am angry at them, to feel them so far from me and all that is human." במאמרו המוקדם יותר, שגם לא התקבל כל כך באהדה על שנאה בעברה נגדית, הוא השווה וניקות את השנאה של המטפל לפציינט הרגרסיבי, התלותי, הפסיכוטי, או אם תרצו הגבולי כגון המטופלת הזאת, ובין שנאה של האם התינוק הרך. יש מעמסה רגשית עלינו המטפלים שעובדים עם מצבי טראומה קשים, כשאנחנו עובדים עם פציינטים מסוג זה אשר דורשים נוכחות רגשית אינטנסיבית מסוג מסוים, בדיוק כמו תינוק שזה אתה נולד. את המאמר כתבתי כשנתיים אחרי סיום הטיפול, ובמרחב הזמן לא הרגשתי או הדחקתי באופן אקטיבי את הלפיתה של המטופלת שהייתה עליי. במקום זאת הייתי משוקעת בלגלות דברים, לגלות את הכישוף. ולכן חשבתי שכתבתי את העבודה מאהבה מסקרנות, כי זה מעניין. פחות הייתי מחוברת למחשבה של השנאה. אבל רמז וכך אפשר למצוא בתרגום שעשיתי, כי כשתרגמתי את העבודה לעברית, הפכתי להיות עדה כנה מחויבת ונוכחת. וזה שונה מהגרסה הראשונית, שכתבתי True and Caring. ובמעבר בין השפות מסתבר שאפשר לי לזייף, או אולי דווקא לדייק את החוויה שלי, לסטות מהכתיבה המקורית ולגלות אותה מחדש. רק שהרשיתי לעצמי להיות עם סיבת כתיבת העבודה, כשכתבתי, כשישבתי עם עצמי, נתתי לעצמי להיזכר במטופלת, ידעתי שפשוט צנאתי אותה. כתבתי את העבודה גם על קרקע אהבה לאדם, לכלי הנפלא שאנחנו עוסקים בו שנקרא טיפול, אך גם על האפר של השנאה הזו שחשתי כלפיה, מתוך חוסר אונים ואשמה על סיום הטיפול בטרם עת. זוהי שנאה שמתעוררת כשאישה מספרת על זקן שהיה עוקב אחריה באוטובוס, אחר כך מבצע בו את זממה, או דברים נוראים מלוכלכים שקרו לילדים בשירותים של בית הספר, או אישה שמספרת לי, אותה אישה, על אונס קבוצתי על ידי סטודנטים של ילדה קטנה, והאופן שבו היא תיארה את זה נתנה לי את התחושה האירי, אני לא יודעת איך אומרים את זה בעברית, איזושהי תחושה פנימית שאתה יודע שיש איזשהו חלק, כן, לדעת ולא לדעת כמובן, איזשהו חלק אסוציאטיבי שמספר על הפגיעה שהיא עצמה עברה. זה פצע מסוג אחד, אותו פרנצי מחנק הפצע האבאי. כזה המורה על השנתה של הפונקציה האבאית, היכן שאין שמירה על המתקפה ואיום מוות. פלישה וחדירה, קיום ללא הגנה. אבל זה לא היה הפצע היחיד שהאישה חוותה, כי לצד זה היה את הפצע האמאי והשנתה של הפונקציה האמאית. כי מה שהיא זוכרת מהבית זה את העיניים הרעות של הוריה שמביטים בה ויודעים על העוול שנגרם לה, מתביישים בה. האימא שנותנת לה את מנת האוכל הגדולה ביותר כפי שהיה מקובל אצלם בבית כילדה הבכורה, אבל במקביל גם מסתכלת עליה בעיניים שונאות ככזו שאינה ראויה למנת האוכל. איך אפשר שלא לשנוא את המקום הזה? בפוטנוט במאמר Love, Guilt and Reparation, מלאני קליין אומרת שאין פעילות פרודקטיבית ללא מידה מסוימת של אגרסיה. היא מסבירה שהשנאה שלנו כלפי אנשים או דברים שאנחנו מאמינים שהם ראויים לשנאה, הינה דרך כללית לתת מקום, באופן שנחווה כמותר ואפילו קונסטרקטיבי לרגשות שלנו של שנאה, אגרסיה, בוז וזלזול במידה והדבר אינו קיצוני. כך היא אומרת, וזה מאוד מנחם אותי, יש דרכים רבות, מעודנות וישרות, שבאמצעותם אגרסיה ושנאה כלפי אחרים בא לידי ביטוי אצל אנשים שהם גם טובי לב ובעלי יכולת לאהוב. אנחנו חיים בעולם שמעודד אותנו להצליח באופן תחרותי, לפתח את עצמנו, כי זה לא נעים להודות בכישלון. כל כך הרבה פעמים מטופלים נותנים לנו את התחושה שאנחנו לא עוזרים להם, והשיא בשיח הזה זה כשמטופל עוזב את הטיפול בטרם עת. כמה קשה להישאר עם החוסר אונים והאשמה על אי הצלחה, על כשל במתן העזרה. וכך מספר כותבים שמו לב לכך ששנאה עשויה להיות רגש, שמסווה רגשות אחרים. כך למשל סירלס במאמרו על ונג'פולנס כותב שכל סוגי העינות עשויים לשמש כמסך או הגנה מפני רגשות אחרים, ומזכיר ביניהם את האבל ואת חרדת הנטישה או הפרידה. כמו מושג ה-screen memory, אז אולי screen feeling, משהו שממסך מה שאנחנו מרגישים מתחת לשנאה.
אבל אשמה, כאב על כך שהפכתי במידה רבה לסביבה אמאית שלא מחזיקה, שלא יכלה להחזיק. בקבוצת מייל שאני שותפה לה של מטפלי דיסוציאציה בכל העולם, בתגובה לשאלה של מטפלת, ששאלה על אופן ההתנהלות שלה עם חלקי עצמי זועמים, angry parts, של מטופלת שלה, חלקים אותה היא מכחישה ואינה רוצה להיות במגע עמם, ריצ'רד חפץ הצביע על כך שאהבה ושנאה אינם כל כך שונים כפי שאנחנו רגילים לחשוב. קיבלתי את רשותו לצטט אותו, וכך הוא כתב, העבודה עם השנאה של המטופלת את החלקים הרעים שבתוכה, הינה איטית, ויש להגביר את תשומת הלב לפרדוקס של השנאה שלה, החלקים הכועסים שבתוכה, ה-angry parts, שם תמונה העבודה שעשויה להניב פירות. שרי הוא כותב, שנאה היא הרבה יותר דומה לאהבה ממה שאנחנו בדרך כלל נוטים לחשוב, עובדה שקיבלה הכרה על ידי פרויד. ההפך מאהבה ומשנאה זה אדישות. הוא ממשיך וכותב, כאשר המטופלת שונאת את החלקים האלה, היא נמצאת בקשר אקטיבי עמם, ובכך עשויה לייצר מחדש תסריט ישן של התקשרות. בדבריו הוא מצביע על אהבה וגם שנאה, שהן ישויות שקיימות בתוכנו ואינן חלל ריק. הן אינן אדישות, הן משמעות שיש לעבוד איתן, לקחת עליהן בעלות, ובכך לייצר משהו אחר בתוכנו. וכך השנאה יכולה להיות גם ניסיון ללחם בריא, כפי שפעם כתב, לשנוא זה להרגיש משהו, וזה הרבה יותר טוב מלהרגיש חוסר משמעות, ריק, אמורפיה, או הצפה על ידי חרדות. במסגרת תהליך כתיבת העבודה, התחלתי בתהליך של לקיחת בעלות על השנאה שיש בנו בשל העבודה הקשה, שאנחנו מתמודדים איתה ביום-יום. את המאמר הזה כתבתי מאהבה, אבל גם משנאה. העיקר לא להיות וללכת לאבדון אחר הכישוף, הדיסוציאציה והריק. להיות משוקעת בתוך המוות ולנצל ממנו בכך שאנו יוצרים חיים. להיות מול אדם שחווה את עצמו מחושה בטיפול, זה כמו להיות מול מת חי. אין חיים, אין שליטה, אין מרחב, אין אזור פרדוקסלי. יש רק פירוד והיעדר. עם כניסתה לטיפול במרכז למניעה וטיפול באלימות במשפחה, שם עבדתי, המטופלת הכריזה על היותה מחושפת מזה זמן רב. המשפחה של בעלה, אחותו, אמא שלו, כישפו אותה מתוך שנאה ורוע, כאשר הם רצו בעצם להוביל אותה ללאות מתמדת בחוסר כוחות, עצבנות ואישקת, מצבים של בלבול, כאבים גופניים שונים ומשונים, וזאת לצד קשיים ביחסים בינה לבין בעלה, ילדיה, עמיתיה לעבודה. כל זאת כדי שלא תוכל להגיע לשום מקום בחיים האלה, שלא תוכל להרגיש מגע של יד אוהבת. נחדרת, היא חדרה באמצעות תפיסתה הנוקשה והקונקרטית, אודות מצב הכישוף, לתוך המרחב המנטלי שלי. היא תיארה לי בפרטים רבים כיצד היא עומדת מול הירח, החלון של חדרה, אל מול הירח, שנשפך לתוך החדר, שם התיזה על גופה וויסקי, שתדעו וויסקי, כנראה עוזר. ובכך הרחיקה מעצמה עייפות, מחושים וכאבים שהיו מנת חלקה כתוצאה מהכישוף האחרון. מטבעות שפוזרו בבית, נתפסו כקללות מאימות, שפוזרו על ידי הבעל בשירות אמו ואחותו, והצורך לחפש אחריהם לטפל בהם. נראה היה כי הטקסים הקומפולסיביים הללו היו דרכה לתקשר את חוויית הזוהמה הפנימית שדבקה בה, לצד הצורך לנקות את עצמו להיפטר מחוויית הקלקול שהייתה מנת חלקה. העבר, חטאים של בעלה השונים בהווה שדבקו בה. בניגוד לכך התירה לך להתמודיגה מלבקר בבית הקברות בצפת, עיר שהיא חוותה כשרויה בקדושה, כיצד אהבה פשוט לעמוד שם בבית הקברות, לצד קברם של צדיקים כסופגת את הקדושה שם, במיוחד הרגישה חיבור מיוחד למקום הקבורה של חנה ושבעת בניה, אשר חוו כמו הגברת ריש, עינוי בידי האחר. לתפיסתה, המידה הפיזית במקום שפרשה אותו כנושא בתוכו קדושה, לקחה ממנה לפחות לזמן מה את התאומה שהייתה שרויה. האופן שבה היא דיברה על הטיולים הללו, כמו גם על מצב החישוף, היה כושרוי בקונקרטי, שהיה לי מאוד קשה להביע אמפתיה לחוויות שלה. קונקרטית זו הייתה כמו דבק. איתי שם השליחה אותי לחוסר עונים ומאמת לקבל משמעות. ומהו כישוף זה? מיניים. יש כמובן כתיבה ענפה על הסתכלות תרבותית ופסיכיאטרית על מצבי כישוף, בהקשר ל-DID, מצבים תרבותיים. אני אתמקד דווקא בחוויה הפסיכואנליטית. פרויד עצמו היה ידוע כמי שהתעניין רבות בנושא הכישוף. פרויד במקום מסוים קורא לה מטה-סייקולוגי של The Witch, מטה-סייקולוגי, איכן שיש פנטזיה,
והוא התעניין מאוד בכישוף, בהשתלטות הסטנים ובדיבוק, תוך קשירתם על חיי הנפש וניסיון לתת להם משמעות. ברשימה עבודות חוותה בפריז וברלין של 1886, הוא התייחס לקשר בין היסטריה וכישוף, וטען כי בזמני עבר אישה הייתה נשפטת על אובן, על אבן הכישוף או דיבוק שדי. במאמר נוסף הוא ביטא את אמונתו כי היסטריה, נוירוזה במלוא מובן המילה, הייתה בליבה של האמת העובדתית בסבך ההיסטוריה של הכישוף וההשתלטות הסטנית באמצעות הדיבוק. ב-1923 הוא הקדיש מאמר שלם, שם הוא ניתח גם עדות של מנאסטיק סקרייב, של סופר מנזר, אשר נכח בתהליך שחרור הדיבוק. שני המסמכים האלה תיעדו את החיים של האומן וגם את השחרור שלו מהדיבוק. פיירברן כתב על המאמר הזה, פירש אותו וככה כתב עליו, ומשם הוא דיבר על זה שזיכרונות טראומטיים מייצגים עדות לקיומו של קשר עם אובייקט רע, כזה אשר נחווה כבלתי ניתן להכלה ומבייש כאחד. והוא הסביר, ואנחנו יודעים שילדים כתוצאה מהחיבור עם אובייקטים אמיתיים במציאות, הם מפנימים ולוקחים פנימה את הרוע של המתעללים שלהם. גם פרנץ התייחס לזה כמובן כשהוא דיבר על הפרגמנטציה שקורית לילד, החוויה של ההפנמה וההזדהות עם התוקפן. ובסופו של דבר, הטענה של המאמר והחשיבה שלי על הכישוף היא כזאת שבעצם החלק המחושף, המקולל, הנשלט של גברת ריש ביטה את החלק המפוצל מחכה בשיטו של הילד. הזדהות מוחלטת עם התוקפן, מעין עדות לאירועי העבר, למה שפעם קרה, להזוועה שהיא הייתה נתונה לה. ואז בעצם אפשר לומר, ופרויד במקום אחר מצטט את פאוסט, יש כל מיני גרסאות לציטוט, אני אהבתי את הציטוט הזה, so there's no help saved from the witch. אנו יכולים לפנות רק למחשפה, להצלה. וככה האישה הזאת פנתה למחשפה ולמצב הכישוף כדי לבטא את מה שעבר לה. המחשפה הופכת למשוואת טרור שמציפה את הנפש, ישות מסוכנת ודמונית שנושאת בקרבה את היכולת לשלוט ולהרוס מחשבות, רגשות ופעולות של הקורבן שלה. זאת בחירה הגיונית, המחשפה רעה היא מרושעת, בעלת עוצמות פעליות, ותחשבו על זה, יש לה כובעים שפיץ, אף אחד וארוך, ציפורניים ארוכות, והיא נושאת על מטטה שניצב בין רגליה. זאת לצד חוסר חיבה למסד הנישואין ולילדים, זה מאוד טבעי שילדים יפחדו ממחשפות, ושנתמלאו מחרדה אל מול המחשפה רבת העוצמה, ושהפנטזיות שלהם ייצגו ניסיון להגן על עצמם מפני הטרור המוקדם של הרג, של זלילתם בידי המחשפה. כשמסתכלים ב-Therapeutic Consultations and Child Psychiatry של וויניקוט, יש שם 50 אזכורים של מחשפות על ידי ילדים. ואם אתם זוכרים את הפנטזיה האקסטרווגנטית שלי, של כניסה של להקת המחשפות, אז בעצם כשהדבר שהילד מדמיין אותו באמת קורה במציאות, ושהיה לו את המזל לשמוע את ז'יזל בולנג'ה לפני שנה, שנתיים פה, היא דיברה על המושג של psychic equivalence, של פונג'ה, היכן שהמציאות בפנים הופכת להיות המציאות בחוץ, זאת האימה הגדולה והאמיתית. וכשהמציאות בחוץ מקבלת הכרה למציאות בפנים, בעצם הילד ניתן לכלום, והדבר הכי מפחיד באמת קורה. ואז כמו שסגל, חנה סגל, מדברת, יש את הסימבוליק אקוויז'ן, כן, הדוגמה המפורסמת של הפציינט שיושב בלובי של המחלקה ושואלים אותו אם הוא רוצה לנגן על הכינור, כי הוא ניגן לפני האשפוז, אז הוא אומר בכי אונן בפרהסיה. זו החוויה שבאמת המציאות הופכת להיות הדבר עצמו, וכך המחשפה היא בעצם סוג של משוואה סימבולית. הדבר בפני עצמו. האחיזה הקונקרטית של המטופלת על המחשפה יכולה להיות מובנת כמייצגת את מה שבאמת לא ניתן לשם. איך אפשר לשיים ולהבין ולתת משמעות לכל הזיכרונות הקשים שהיא נשאה בקרבה מעבר והווה. וכך המחשפה הופכת להיות לא סימבול אלא יותר כמו סימן או תמרור הדבר עצמו. אנחנו יודעים שהמציאות הזאת, מטופלים קונקרטיים שאנחנו מכירים, מייצגים מימד של דסימבוליזציה, שאין בעצם משמעות לדברים. שמשמעויות מופרדות מסימבולים ושפה, שאין יכולת ליצור חיבורים ומשמעות. החשיבה הקונקרטית אז שלטת ואספקטים מגוונים של חוויה מקבלים רק משמעות אחת. אי אפשר לעבוד עם זה, נורא נורא קשה לשבת מול מישהו שאתה מנסה לייצר משמעות, כי אני חושבת שאחד מהדברים שאנחנו עושים בטיפול, בסופו של דבר אנחנו רוצים לעזור לייצר משמעות חדשה וחיבורים חדשים, להפוך את הבטא לאלפא,
ופה הבטן נשארת באמצע. במקום של דימויים מחוללים יצירה וחיות, הסימבול של המכשפה שנותר כעת בגלל הטרור, אינו מחולל, הוא רק יוצר חלל. חשבתי על חיבור בין מחולל וחלל, אני חושב שזה יכול להיות הפוך, כל כך קרוב. התרוקנות של חיים מנטליים, הרכה של כוח היצירה. כשהטראומה שלט את האדם לא יכול להתבונן לתוך עצמו, וזה מה שאנחנו מכירים מעבודה עם אנשים פוסט-טראומטיים, שנורא נורא קשה להסתכל פנימה. כי להסתכל פנימה זה באמת לתת משמעות, זה להרגיש, זה לדעת, זה להיזכר. הגברת ריש לא יכלה לנהל דיאלוג פנימי עם התחושה הפנימית של הרוע והזיהום. היא לא יכלה, באמצעות התהליך האיטי והכואב של יצירת חיבורים ובחינת העולם הפנימי שלה וכדויותיה, להתהלך מסוכנת וערנית בין הקטלים של קדושה וטומאה. במקום זה היא תקשרה את הכאב הנפשי שלה בצורתו הקונקרטית, בין אם בזיהוי כאבים פיזיים בגופה הספירה הסומטית, ובין אם במלחמתה בכאבים אלה באמצעות מעשים שכוונו אל העולם החוצה. שניהם מנגנון שנועד להרחיק ולפרק את אשר אינו ניתן לידיעה. תהליך של דסימבוליזציה. אנחנו יודעים שדסימבוליזציה, כך אומר פרידמן ולוונדר, לעולם אינו מתקיים מבעד למרחב של דיסוציאציה, תמיד מעורב תהליך של דיסוציאציה בתוך תהליך הדסימבוליזציה. קרועים מהקרב המתמשך על עצם הקיום העצמי שלהם, מחפשים אחר שפיות. אנשים טראומטיים נשענים על המנגנון הדיסוציאטיבי, כמו שפוטנהיים אמר לפני המון שנים, "The escape when there is no escape." התזה שלי היא שמצב הכישוף והדסימבוליזציה הנלוות לו מייצגים ומעידים על מציאות דיסוציאטיבית אשר נוצרה בצומת שבין זריעת ההרס על ידי התוקף, הפצע הבאי, ועיניהם היודעות הסנות של הוריה, הפצע האימהי, זה מקום היווצרות הדיסוציאציה. במצבה המחושף הדיסוציאטיבי, הגברת ריש נהגה לומר לי שהיא אינה כהרגלה, היא אינה, היא עצמה. אך כמו שבולס שואל מי הוא העצמי הזה עליו היא מדברת. עצמי אשר נקרא לפרגמנט אם אני עונה בידי אחר מעורר אימה. מי שמכיר את התיאוריה של ונדרהארט שמדבר על הפיצול, על ה-structural dissociation, על חלקים באישיות, על ה-ANP שמתנהל בחיים ועל ה-EPs שנמצאים גם שם ומחזיקים את העבר. אפשר להבין את המצב המחושב כ-EP, במצב של angry part שנשאר מקובע באישיות, חלק שהוא בעצם עד. גנט כותב על הסבמישן מול הסרנדר, ובאמת יש פה מצב של סבמישן שהיא באמת אנסלייב, היא הופכת להיות עבד של החלק הזה, והוא שולט בה. בסופו של דבר, אבל זה ניסיון להיות עדה למשהו, זה ניסיון לתת עדות לדברים שקרו לה, ובמובן הזה אפשר אולי אפילו לראות את זה כניסיון בריא לשרוד. וויניקוט מתאר מציאות כזאת על חלק זר, כשמתאר טיפול בילד אשר גילם עם קורפורציות מסיבת שיופיק לגורמים זרים לאגו. הוא היה נתקף באופן פתאומי בשיגאון. מעין דיבוק של שיגאון, היכן שהורגש שזה כבר לא הוא, אלא אמו המשוגעת הבלתי ניתנת לצפייה, אשר זכתה ל-objectification באמצעותו. ויניקוט הבין שבין היתר הילד הזה חיפש עד למצב עצמי שלו, לשיגאון של אימא. רק אשר יש אחר, וזה אנחנו, אני מניחה שהרבה מאיתנו עם אנשי טיפול, רק שיש אחר אנחנו יכולים להיוולד ושתהיה מנטליזציה, ללא נוכחות חיה, השווה של חלקים אבודים של העצמי, לספר לעצמי את הסיפור שטעה בדרך איננו אפשרי. לעומת זאת, כאשר יש עד אמפתי, מתעוררת האפשרות של הפחתת ההשלכות על העולם שבחוץ, כמלא ברוע, ולשחרר שחרור עדין מהדבק הפנימי של הרוע. נוכחות כזאת לא הייתה עבור הגברת ריש במהלך החיים שלה, ללא מיכל, מצוידת רק בפסדו עדות מרושעת לזוועות העבר, המחשפה, האינקורפרציה של מערכת האל המשוגעת נעשתה מצד עצמה לבסוף, כפי שסגל מכנה זאת במאמר אחר שלה על מטופל מאוד דומה, קטסטרופה כרונית. קטסטרופה כרונית זו לא אפשרה מגע עם עצמה או עם אחרים. הפוטנציאל לצמיחה נגדע. כעת החיים נותקו לא רק בגלל הטראומה המקורית, אלא בגלל המערכת הטראומטית שפותחה על מנת להוות פונקציית עד עבור טראומת העבר ולמנוע את חזרתה של הטראומה. היא לא יכלה לעשות את הסבמישן שגנט מדבר עליו, הוא אומר כל כך יפה, להיות with one's whole being, all out, with one's heart, with one's soul, and with one's all might. חוויה של היות עם הכל, עם עצמי החדותי,
דבר שאיננו אפשרי כאשר יש פיצול מסיבי של חלקי עצמי. עבור מטופלת זו, האפשרות לחיות לא הייתה אפשרות קיימת. רק באמצעות אחיזה בקושי בחיים, יכלה להתנהל ולשמר את עצמה מסוף קטסטרופלי, חזרתיות של העבר. על מנת להגן על עצמה מפני אסון זה, היא פיתחה יחסים אומיפוטנטיים עם האובייקטים הרעים שבתוכה, יחסים אשר קיבלו ביטוי באמצעות התחושות הפסיכוסומטיות שבאו לידי קיום מצד חלק עצמי פנימי של מחשפה רעה, מחושפת, מחשפת, מקוללת, מקללת. מצב שבו לס מגדיר של לראות אינו לדעת ולשמוע אינו להבין. העולם הדיסוציאטיבי כנותר עדות לטראומה אינו עולם קשה. אמנם זהו אזור של הגנה, אך גם עולם קשה ששואב כוחות ומחסל חיים. לפני שבועיים ישבתי מטופלת שמאוד מאוד דיסוציאטיבית ועשינו מיפוי, אולי 8 חודשים מגיעה לטיפול עם איזשהו חלק דיסוציאטיבי, ועשינו מיפוי של חלקי העצמי שלה, והיא סיפרה לי שהחלק שמגיע לטיפול היא קראה לו חירש עיין עיוור, אמרה לי ממש נכה. ואמרתי לה, גבי, שאני מזכיר לי את הקופים, אתם זוכרים? סינו איבו, גרנו איבו, ספיק נו איבו. אני חושבת שבאמת הרבה פעמים אנחנו במקומות האלה, והתפקיד שלנו באמת לעזור בעדינות לאט לאט להסיר את הידיים מעל העיניים, מעל הפה, מעל האוזניים. ובאמת אני רוצה להגיד שהרי העבודה הזאת היא משמעותית, אבל העבודה באמת משמעותית, אני חושבת שאנחנו עושים, זה המגע שלנו עם אנשים שעברו דברים קשים, ואנחנו הרבה פעמים הראשונים שנמצאים שם באמת באמת עבורם. אז אני רוצה לאחל לי ולכולנו שנהיה שליחים טובים, לסייע למטופלים שלנו לראות, לשמוע, לדבר, להבין ולחיות. נמצוא בפנים במטופל ובנו ברגעי השנאה והזעם, לצד רגעי האהבה, כוח ליצור חיים במקום של הרס החיים והריק. תודה רבה ששמעתם. תישארי שלא נעלה ונרד ונמעד. אני רוצה להזמין את דוקטור אורי שוורצמן, שעובד גם באפריקה בקליניקה ניידת של אהה. הוא יספר לנו תכף. בואי נזוז הצידה. לי יש פריבילגיה, כי אני גם קראתי קודם את ההרצאה הנהדרת שכאן נותנה, וגם עכשיו שמעתי אותה, ובשתי הפעמים מאוד נהניתי. גם פרונטלית וגם אודיטורית. ובעצם המבט, בעיקר בהרצאה הקודמת, באמת סביב תהליך הכישוף, הוא מבט אינטרנסיפי. מבט בתוך החברה המערבית, שמניחה את תהליך הכישוף, או to be possessed by witchcraft, להיות מחושף, מניחה אותו כתהליך פתולוגי, כתהליך דיסוציאטיבי, כתהליך שלפעמים נמצא במצבים של כמובן פתולוגיות פוסט-טראומטיות. ואולי המבט שאני אנסה קצת לתת, זה מבט יותר חברתי, מבט יותר תרבותי, על תופעת הכישוף ותופעת המחשפה. אני אתמקד לא בכישוף כולו, אלא בוויץ'קראפט, בכישוף על ידי מחשפה בתוך התרבות האפריקאית. כאשר, מכיוון שהשעה היא נורא מאוחרת, ואני גם הגעתי אחרי איזה סמינר שהעברתי, אז אני אנסה כמה שפחות להכניס מונחים אנליטיים והרבה יותר סיפורים. זה מתקבל? בסדר, ידעתי. אני רק אגיד ממש בקצרה, כי לא מתוך טעמים נרציסטיים, אבל בשקופית 2, רק להסביר באמת מה אנחנו עושים באפריקה, ואז אפשר ללכת לתוך הוויץ'קראפט. גם כדי לומר למה אני בכלל מתיימר להעיס ולדבר על מחשפות אפריקאיות. כי ככה אני נראה במציאות, אז זה פשוט אחרי כישוף, זה עומד מולכם. אבל זה התחילת הדרך שלי באפריקה, זה עבודה של שנים בבתי חולים מיסיונריים, כמו באגדות כאלה, בתוך היערות, בלי חשמל, בלי מים זורמים, בתי חולים שבהם אתה הרבה פעמים, גם בית חולים הספציפי הזה, הראשון
בסנקגווה הייתי גם הרופא היחיד במשך שנה. זה חוסר משרת עשרות מאות אלפי אנשים. וזה גם חוויה מדהימה, כי אתה, מעבר לכל, אתה גם עובד גם כג'נרל פרקטישנר וגם בשוליים, ועוד לפני שהייתי פסיכיאטר, גם בבריאות הנפש, ותבינו למה אין לזה שום משמעות. אבל אחרי העבודה הזאת של השנים ביערות הגשם, גם חזרנו לשם ב-2007 כדי להקים קליניקה ניידת, זה נקרא ג'יניה ממובל קליניק. ארבע שנים חיינו, עכשיו אנחנו מחלקים את הזמן, אבל הקליניקה כבר בשנה השמינית שלה, זה ממש כיף. היא יוצאת כל יום לדרך, היא נעצרת באחד הכפרים המרכזיים, ומגיעים אליה כל הפציינטים שבעצם שייכים, הפעם זה פרופשיונל מובייל קליניק, ששייכים להתמחויות שלנו. זאת אומרת, במקרה שלי זה התמחות בפסיכיאטריה ונוירולוגיה. פסיכיאטריה זה כי no one is perfect, נכון? אבל זה אומר שאני מטפל בכל האנשים שבשפה שלנו, פסיכוטיים, דיכאוניים, בחרדות, פוסט-טראומטיים, הרבה שברחו מתוך מלחמות האזרחים במדינות הסמוכות והגיעו פוסט-טראומטיים, נשים אחרי תקיפה מינית, וכמובן אפילפסיה וכדומה, ובצד של בריטה, של זוגתי, זה הפדיאטריק סרג'רי, כל הילדים שמגיעים עם כוויות ושברים ואומים מולדים וצריכים טיפול, ואנחנו מנסים לתת טיפולים וניתוחים קטנים בתוך הכפרים, ומה שלא ניתן אנחנו לוקחים לבית חולים. במשפט אחרון, שהחודש, פשוט אנחנו גם פותחים שם, הצלחנו לפתוח יחד עם הכנסייה הקתולית, שתאחות תמיד עובדים, גם טיצ'ינג הוספיטל, בית חולים לימודי, לאמן צוותים רפואיים, וכאן סיימנו את החלק הזה. אבל בעצם אנחנו מטפלים בשני ענפים לכאורה. אנחנו מטפלים לכאורה בצד אחד, שזה הצד שאנחנו מכירים אותו כצד לכאורה הפיזי, שזה כמו לדוגמה הילדה הזאת שאנחנו, זה הילדה שיש לה מה שנקרא בורלי אולצר, איזשהו חיידק מאוד שכיח באזורים האלה, הטרופים, שהורס את רקמות הרכות ומגיע עד לעצמות, ומבצר שם הרס נורא. הילדה הזאת, כל פעם, אנחנו מבקרים כל כפר כזה, פעם בחודש, פעם בשבועיים, ידעתי כל חודש היינו מחדש בכפר עצמו, מנתחים אותה על ספסל, כמו הספסלים של הצופים, והיינו מגיעים עד לעצם, מנקים, סוגרים וחוזרים חודש לאחר מכן כדי לעשות את זה פעם נוספת. או כמו מהצד השני, הנה, הילד הזה, הנער הזה בן 11, שהסבתא שלידו הביאה אותו לטיפול, הסבתא אותי סחבה אותו 5 קילומטר בבוץ על הידיים, והיא לא גדולה ממנו, שהוא מגיע, הוא הגיע בגלל abnormal behavior, מה שאנחנו כל כך הרבה מטפלים. ככה זה השפה שהוא צד, abnormal behavior, אבל בעצם זה ילד ש... נפגע ממלאריה, הזיהום חדר אל תוך המוח, כללי המוח, ואז התחילו אפילפסיה ושיתוק, וגם כתוצאה מהמצב, מצבי האפילפסיה החוזרים, הפרקוסים הבלתי פוסקים, גם הופיע חזיונות, הלוצינציות, מה שנראה כתמונה פסיכוטית מלאה. אבל למה אני מבין שתי התמונות האלה? כי בעצם גם במה שנראה כאילו כתמונה פסיכיאטרית, של abnormal behavior, והלוצינציות, גם קוליות וגם חזותיות, וגם באותה ילדה מופלאה שעם הזיהום ברגל, בשני המקרים אין הפרדה בתוך התפיסה האפריקאית של בריאות. כלומר, לכולם בעצם זה אותו רצף אחד של פתולוגיה, בלי הפרדה בין החלק הפסיכיאטרי לחלק הלא פסיכיאטרי, אבל מה שיותר משמעותי, זה שגם כחלק מהתהליך הזה, זה יש חיפוש של הסיבה, של האתיולוגיה. הווה אומר, למה הילדה זוהמה ברגל? למה הילד היום נלחם עם כל מיני יצורים דמיוניים, כן, שרבים איתו? וכאן בחיפוש הזה, וזה חיפוש שאנחנו גם כאנשים ערבים מבצעים כל הזמן, בעיקר במצבי רגרסיביות, אנחנו רואים את זה, נגיד, זה נכון, חולים אונקולוגיים, שברגע שמתגלה הסרטן, אתה מחפש סיבה למה זה פגע דווקא בי. בחיפוש הזה יש כל מיני אתיולוגיות, והן לא נפרדות בין אם אתה, יש לך חרדה ופסיכוזה, או שאולי יש לך שבץ מוחי, או שיש לך מלאריה קשה. יכולים להיות הרבה סיבות אתיולוגיות, אבל הן די מקבצות ל-clusters. זה יכול להיות, נגיד, שאתה רבת עם האלים, העלבת את האלים. אם אדם
מתה הפרה שלו, והוא לוקח את הפרה וזורק אותה אל הנער ומטמא את הנער, אל הנער בהחלט יכול להקציף את המים, לזעום ולפגוע באותו אדם שפגע בנער שלו. יכול להיות שאתה לא כיבדת את האבות הקדומים שלך. אבות הקדומים, לצורך העניין, זה ההורים שלנו שנפטרו, והסבא והסבתא שנפטרו, וכל אלה בשושלת. אני לא יודע אם אתם יודעים, באפריקה אתם רואים הרבה פעמים שמישהו פותח בקבוק ג'ין, הוא דבר ראשון, את הטיפות הראשונות הוא שופך לאדמה בשביל האבות הקדומים, אבל אם חטאת ולא כיבדת אותם, את בני משפחתך המתים, הם כמובן יכולים לפגוע בך. וסיבה נוספת מאוד משמעותית שעוברת הרבה פעמים, זה בגלל באמת וויצ'קראפט. זאת אומרת שהייתה איזושהי מחשפה שפגעת בכבודה, או שקנאה בך, או חמדה משהו שיש לך, ולכן היא פגעה בך. ולכן היא המיטה עליך את האסון הזה. זה לא פשוט להראות לכם כמה יפים הדרכים שאנחנו נוסעים כל יום. נכון שזה מפתה לנסוע? כן, באחד הכפרים. וככה זה נראה בעונת הגשמים. חצי מהזמן אנחנו מטפלים בפציינטים, חצי מהזמן אנחנו מוציאים אוכניות מהבוץ. זה החלוקה בכל יותר. אולי כדי להסביר עד כמה witchcraft היא נעוצה בתוך התפיסה התרבותית הנורמטיבית ולא הפתולוגית, אז אתם מרשים לי סיפור? זה סיפור שקרה לי בלילה אחד, היינו בבית שלנו, לרוב לנו, אבל בשנים האחרונות שחיינו שם, בארבע השנים האחרונות האלה, היה לנו גם שומר. שומר לילה, בשם פיטר, והוא היה שומר עם חץ וקשת. שזה, הוא היה אומר לי שאקדח לא מפחיד אנשים, כי אם אתם יורים בך אתה יכול להינצל, אבל חץ שמשוח ברעל של קוברה אתה לא יכול להינצל, זה הרבה יותר מפחיד. בלילה אחד הוא היה אמור לשמור, בלילה אחד הוא פתאום מאיר אותי בבעלה, וצועק שיש... שאני חייב לצאת החוצה שיש מישהי בחצר. זה חצר עם חומה ועם דלת מתכת, הבית מתקדם. ואני יוצא החוצה, ואחריי יוצאות גם שתי הקטן שלי ישן טוב, ושתי הבנות הגדולות שלי יוצאות אחריי, ואנחנו רואים נערה ערומה, כמעט 14-15, יושבת לה בחצר. ערומה כמעט אחרותים חוץ מאיזה בד קטן. ואני שואל אותה בתדהמה, ופיטר נשבע שהוא כמובן לא ראה אותה נכנסת. שאלתי אותה מאיפה הוא הגיע, אז היא הצביעה לי מהשמיים, שאלתי אבל איך נכנס בכל זאת לפה, אז הצביעה לי, יש כזה פתח קטן כמה סנטימטרים מתחת לשער, היא הסבירה שהיא נכנסה דרכו. והיא ביקשה, היא שאלת שאלתי אם היא רוצה משהו, היא נורא רצתה לאכול, אז הבאתי לה אוכל והבאתי לה שתייה. ולאט לאט אנשים שהיו שתי אנשים שחיו איתנו, הם אמרו לי בשקט, אתה יודע, היא מכשפה. לכן היא גם הגיעה מהשמיים. ישבה שם כל הלילה, ולקראת הבוקר גם התחילו להתקבץ נשים נוספות מהכפר, לראות אותה. ולקראת הבוקר הגיע הזמנה לצאת, הגיעה זריחה. אז פתחנו את השער שכל הנשים, כולל הבנות שלי, ליוו אותה. ואני ראיתי פתאום, אמרתי רגע, ירומה, בת 15. אז רצתי מהר והבאתי לאנטום הזה מנבד כזה אפריקאי. לקח לי באמת 15 שניות, 20 שניות, חטפתי את הבד הראשון, וכשיצאתי ללוות אותה לשער, היא כבר לא הייתה. ושאלתי את אנשים, איפה היא? אז אמרו לי, היא תופפה לשמיים. ואמרתי, אתם ראיתם את זה? והיא אמרה, אמרו, כן. פניתי לידה ולכתי אמרל, אמרתי, את ראית את האף על השמיים? אמרה לי, כן, יפה, ראיתי אותה. והבת השנייה, כן, כולנו ראינו אותה. אף על השמיים. אז זוכר, הייתי די נדעם, וקלטתי לבית חולים שלי וסיפרתי את הסיפור, ואז האחיות אמרו לי, היה לך מזל שנתת לה אוכל ושתייה, וככה היא לא פגעה בך. עכשיו, הנה, זה לא סתם שכל הנשים ראו אותה. זאת אומרת, אני מוכרח להודות, אני מוכרח להעיד גם על הבנות שלי וגם על הנשים שהכרתי מהכפר, אף אחת מהן לא הייתה פסיכוטית. אבל אם כולם עמדו כ-10 נשים, או 8-10 נשים, סינציה ויזואלית מוחלטת. סינציה שאני משאל עצמי שאם מישהו מספר לי את זה בחדר מיון, הייתי מיד מציע להשפז אותו. זאת דוגמה קלאסית בעיניי למה שאני קורא לו סינציה תרבותית.
כלומר, איזשהו תמה בסיסית שנרוצה בתוך תרבות ומאפשרת לנו לראות דברים שלכאורה לא קיימים בתוך התפיסה הרגילה, בתוך התפיסה הממשית. כלומר, שמונה נשים ראו אותה מתעופפת באוויר, כי זה התאים לתוך התמה הבסיסית הראשונית שלהם לגבי הקיום של מכשפות וההתנהגות הנכונה של מכשפה. אני חושב שזה די מסביר את הקיום של המכשפות, ואם אנחנו חושבים טוב, בעצם המכשפה זה לא רק תפיסה אפריקאית. נכון, אתם זוכרים את אי מתי שניפגש בגשם רם או ברק אש, את ההתחלה של מקבט. ובתקופת שייקספיר, וויליאם שייקספיר במאה ה-16, מכשפות היו נפוצות בכל מקום. הן היו נפוצות בכל קרחת יער, על כל צמרת עץ, הם הטילו פחד גם על האנשים העניים ביותר וגם על המלכים, כמו במקבט. הם היו חלק, עוד פעם, מה שאיבדנו, חלק מהתמה הבסיסית התרבותית. באירופה גם היה הרבה פעמים ריאקציה לאותן מכשפות. ויש לנו תיעוד מדויק של משהו כמו 100,000 מכשפות שהועמדו לדין. מספר די מדהים. למעשה המכשפה האחרונה שהוצאה לאורג, היא הוצאה כבר עוד במאה ה-19, סוף המאה ה-19 בפולין. תיאור האחרון של מכשפה שהוצאה לאורג. ומסתכלים גם תרבותית, חברתית, אפשר לראות שגם המכשפות התאימו גם לפאטרן מסוים אירופאי, בעיקר נשים מבוגרות, הרבה נשים שעוסקות בבישול, הרבה נשים שעוסקות בילודה, כל דבר שיש בו את היכולת המאגית, הפיזית, לפגוע באנשים. אבל התיאור הזה של המכשפות הולך ודועך באירופה, נכון? הוא דועך לנו. הם גם שם באירופה וגם באפריקה הן מחוברות לכוחות רעים, לכוחות דמונים, לשטן. ויש פה הרבה פעמים גם תיאורים באירופה, היה של המגע האירוטי שלהם עם הכוחות הללו, עם השטן וכוחות רעים. זאת אומרת, רק החיבור הזה בין האירוס והתנאטוס הוא חיבור מושלם כשאנחנו מסתכלים על דמות המכשפה. איך מתוך מעשה האהבה, איך מתוך מעשה התשוקה, היא יכולה להוליד רוע נקי. זה כמובן, אתם זוכרים, סלם, משפט המכשפות הידוע, שגם הגיע מאירופה למושבות האנגליות בארצות הברית, באמריקה, והומצאו גם כל מיני דרכים מקוריות, איך לזהות מכשפות, כמו להטביע אותן בנהר, במתקנים מיוחדים. אבל בעצם, כמו שכבר כאן צויין, ברגע שאנחנו עשינו איזו ברית בסיסית, בתרבות האירופאית עם הרציונליזציה והתפיסה האמפירית, אנחנו איבדנו דברים גם רבים, הרווחנו אבל איבדנו הרבה דברים, כמו היכולת להיות במצבים דיסוציאטיביים עצמאיים, כמו היכולת ליהנות ממצבים דיסוציאטיביים, אולי כמו הלוצינציות תרבותיות, אבל גם דמות המכשפה או תפיסת המכשפה הלכה בדעכה, ובעצם היום היא יותר נשמרת או לתוך מצבים מדהימים כאלה חריגים כמו שתוארו כאן, או בתוך התפיסה הילדותית. לכן, המכשפה מסמלת פחדים כמיים, פחדים בסיסיים, כשהילד מאפשר לו גם האגדות, גם האתוסים, גם המיתוסים, מאפשרים לו לא רק לחוות את הפחד, אלא גם לעשות רזולושן, גם להתגבר על הפחד, למצוא בתוכו את הכוחות האגו, שבעזרתם הוא יכול לבטל את הפחד ולהמשיך הלאה. ומה שמרתק אולי, זה שהמכשפה האירופאית, המכשפה האירופאית היא מאוד דומה למכשפה האפריקאית, והרבה מאוד מהמאפיינים שלה. ויכול להיות שיש בזה אלמנטים כמובן, שבו המיסיונרים שהגיעו לאפריקה העבירו איתם את התפיסות, אבל יכול להיות גם באותה מידה, אולי, שאנחנו בעצם דמות המכשפה, כפי שהיא מצטיירת, בדיוק כמו שפה היא תוארה קודם, נגיד עם המטטה והתנועה באוויר, אולי בעצם עונה על דפוסים בסיסיים, קמאים, של חרדה ופחד. אולי אנחנו מדברים באמת על תת-מודע קולקטיבי, מותר להזכיר את זה במרכז וויניקוט, נכון? על תת-מודע קולקטיבי וארכיטייפס, שיכולים, שבאמת מצפים בתרבויות שונות, ודומים להפליא אחד לשני. המכשפה האפריקאית היא בעצם קיימת מאוד נפוצה. אתם עדיין איתי? המכשפה האפריקאית היא מאוד נפוצה. כלומר,
היא חוצה את הכל. היא חוצה, למעשה, רוב התרבויות האפריקאיות מאמינות בה, אולי חוץ מנגיד הבושמנים במדבר הקלארי. היא חוצה מעמדות. היא האנשים הפשוטים ביותר, ועד לראשי מדינות ואנשים מאוד בעלי השפעה. אני זוכר שפעם באחד הכפרים, הם יבואו לים, ים זה כמו תפוח אדמה, מישהו אכל את זה פעם? הים, יבואו לים שהכפר תלוי בו, הרכיב באותה שנה, שזה אסון נורא על הכפר. והתשימו את המחשפות, שהשימו שזה כישוף, המחשפה עשתה הזאת. ואני ביקרתי את ה-Queen Mother, את המלכה, האם, והיא לקחה אותי למרפסת של ההורמון שלה, והיא הצביעה לי על שתי בקתות במרחק, ואמרה, הנה שם, שם המחשפות הרעות. הם הרסו לנו, הם הרסו לנו את העיבוד של הים השנה. ותקופה קצרה לאחר מכן, אני ביקרתי את הרופא שיניים שלי בעיר הבירה, ככה זה נראה הציוד שלו פחות או יותר. וסיפרתי לו את הסיפור. מתוך הפחד, התחלתי לספר סיפורים. והוא עצר את המקדחה למקדחה קוד עם הרגל, הוא עצר את המקדחה, הוא אמר לי, תראה, זה, באמת זה, אם זה המחשפות עשו את זה כנראה, אז מה שהאנשים מהכפר צריכים לעשות, הם צריכים ללכת ולמצוא מחשפות טובות, לבטל את זה. ובשפה של הרבה פעמים זה נקרא witch catchers, הם צריכים לבטל את זה. ואז אותו רופא שיניים, שלא סתם הלכתי אליו כי הוא למד באנגליה, אמר לי, תראה, מה שאני עשיתי דבר ראשון כשהגעתי חזרה לאפריקה, לכפר בגאנה, אני הלכתי לכפר שלי והבאתי את האסיסטנטית הזאת, היא הורה לי את הבחורה הצעירה איתו, היא לא יודעת כלום על רפואת שיניים, אבל היא יודעת איך לבטל כישופים. ואז הרוב יש פה עוד רופא שיניים, הם מקנים בי, הם יכולים לפגוע בי בכישוף, ולכן זה הדרך שלי שאני יכול להתמודד מולם. כלומר, אין איזה כל קשר לאלמנט של, אין איזה שום קשר לאלמנט של השכלה או של מעמד כלכלי בסיפור הזה. צריך לזכור שבעצם בתפיסה האפריקאית לרוב יש הבדל מאוד מהותי בין קורס לבין מינינג. מה הכוונה? נגיד, 10 ילדים מטפסים על עץ כדי לקטוף, נגיד, קורסים. אחד נופל ומרסק את האדם. זה ברור גם בתפיסה האפריקאית שיש לזה קורס. זאת אומרת, במובן הזה שהגזע העץ היה חלקלק. אבל השאלה הבסיסית היא שאלת המינינג. שזה אומר, למה מתוך 10 ילדים שעלו על גזע חלקלק, רק אחד נפל? הווה אומר, מה החטא שלו? או מה הסיבה העמוקה, גם אם הוא לא פשע, הסיבה העמוקה שדווקא הוא סומן כדי ליפול מאותו עץ. וזאת הקרקע הבסיסית להיווצרות של הקיום של הכישוף. הווה אומר, אם אנחנו מחפשים אחרי המינינג ולא אחרי הקוז, אנחנו יכולים להניח כהנחה נורמטיבית שכישוף עלול להיות מעורב בכך. שקופיות יפות, נכון? אבל יש משהו, ה-witchcraft, הכישוף האפריקאי, זה בעצם הצורה הטהורה ביותר של מגיה. מה הכוונה? השקופית האותי היא לא של מחשפה, השקופית האותי של קוסם, מג'ישן. מג'ישן, כשהוא רוצה לפגוע במישהו, נגיד אם יש לכם מישהו בקליניקה שאתם לא מחבבים, מטפל אחר, וזה קורה. קורה לפעמים. ואתם רוצים לפגוע בו. אז אתם הולכים למג'ישן. אבל המג'ישן צריך לעשות זאת פרוסנטי. הוא צריך לבצע את זה בצורה מוחשית. הוא נגיד, יכול להגיד לכם, תביאו לי חתיכת בד מכיסא האיקאה. אתם מכירים את כיסאות איקאה של פסיכולוגים? תביאו לי חתיכת בד. או תביאו, אולי יש לו כרך של babies and their mothers. אז תביאו לי את הספר הזה. ואז הוא יבצע איזשהו תהליך, זה יכול להיות תהליך שישים שם גרגירים רעילים, גם אם האדם לא יפגע בהם, זה יכול להיות שהוא יבצע איזה תהליך כישוף לספר הזה, ואז אתם תחזירו חזרה את הספר לתוך המרחב הפיזי של המטפל שאתם לא אוהבים. אבל בבסיסו,
עצם העובדה שזה מחייב אלמנט פיזי כדי לפגוע באותו מטפל, נותן לבן אדם שאתם רוצים לפגוע בו איזושהי אשליה שהוא יכול להגן על עצמו. כלומר, מכיוון שהוא יכול לזהות את הגרגירים, כיוון שהוא רוצה שמי שזיז לו את הקרח מהמקום, יותר לו איזושהי אשליה בסיסית שהוא יכול להגן על עצמו, וזה בניגוד לכישוף. כי בכישוף עצם החשיבה המאגית פוגעת. זאת אומרת, המחשפה לא זקוקה לאיזשהו אינסטרומנט כדי לפגוע באדם. מתרחף איזשהו מרחב, מרחב כישוף אפשר לקרוא לזה, שבנו אל שני מרכיבים, על כך שהמחשפה מודעת לקיום שלה הזה כמחשפה, זאת אומרת, איזה קונפשן פנימי או חיצוני, ובאותו זמן האדם שמולה מאמין בכוחות הכישוף עליו. ובתוך זה מתרחש המרחב הזה המאגי הכישופי שיכול לפגוע. אבל זה כמובן מעורר אימה. כי אם אדם יכול לפגוע בכם רק בכוח המחשבה שלו, אני זוכר נגיד, הביאו לי נערה צעירה, ילדה, שהלכה מול מחשפה ולא קדה לה, ככה צריכים לקוד למבוגרים. במחשפה כנראה מאוד התרגזה, והילדה אותי התמשיכה ללכת ולפתע הרגליים שלה שותקו. והביאו אותה, כבר גררו, כבר צבו אותה על אלונקה כזאת מאולתרת והביאו אותה לבית חולים. או אדם שהעיז להאשים איזו מחשפה שהיא גנבה לו תרנגולת, ותוך כדי כך שהם מתווכחים, היא שרפה את הבקתה שלו. תחשבו איזו אימה הזאת היא, שאדם רק בכוח החשיבה שלו יכול לפגוע, וזה לא רק כך, אלא המחשפה עצמה היא אנוכית, היא חמדנית, היא כועסת, היא התגלמות נקייה של הרוע. השאלה איך בעצם, איך ככה מזהים מחשפות בכל זאת? איך מצליחים לזהות אותן? ופה אני אגיד את זה בקצרה, אבל היו מקרים שבהם היית צריך לילד אנשים, נשים, נשים, והם הגיעו כאן בסיבוכים, כי לרוב ככה מגיעים לבית חולים מיסיונרי, נגיד דימום מסיבי, ואני הייתי בחרדה ובמתח בזמן העבודה, והחיות היו מאוד רגועות, כי זה החיות אפריקאיות, והן יום יום מיטים יולדות, וכבר יולדות מה לעשות, וחוטפים אותן בבד ושולחים אותן חזרה בתור כגבייה. ואז כשהמצב היה משתפר, היו נשים שבהן אז החיות היו נכנסות לחרדה, והן מצטלבות ומדברות בבין עצמם, וברגע שהתינוק היה יוצא עוד לפני שהם חותכים את חבל הטבור, הם כבר היו ממששים אותו, מהקרקפת ועד קצות האצבעות. לקח לי זמן להביא שאלה אנשים, אותם נשים שילדו, הן מחשפות נחשבות. כי כישוף יכול לעבור דרך הלידה עצמה, בתעלת הלידה, דרך השליה. ויש לזה סימנים, נגיד אם ילד נולד כלבקן, הרבה פעמים, הנה זה סימן קלאסי לכישוף. אם יש לו, יש פה משהו מוזר בשקופית הזאת? שיש אצבעות, בדיוק. אחד הדברים שאנחנו כבר הכרנו בקליניקה, זה שאם אמא מגיעה עם תינוק, והתינוק מכוסה, יד אחת שלו מכוסה עם המון בדים, זה שש אצבעות, והיא מגיעה כדי שנסיר את האצבע השישית. כי זה סימן קלאסי להופעה של כישוף. וכשהיינו מסירים את האצבע, זה לא אומר שהיינו מבטלים את הכישוף. זה רק היינו אומרים שהיינו מצליחים לבטל את הסימן של המחשף. או אפילו על ידי מחשפות כדי שהכישוף לא ייעלם, כי הכישוף הוא סוג של אנרגיה, הוא כוח, הוא עלול להתבטל. אז כדי שהכישוף לא יתבטל, מה שמחשפות הרבה פעמים עושים, הן נותנות את זה לילדה קטנה, דרך, הם נותנים לה מתנה ביץ, או שהם נותנים לה איזשהו חתיכת בד, בתור מתנה, או מבשלים בשביל המרק, וככה מעבירים את הכישוף, ולא כדי שאותה מחשפה תעבור מן העולם, היא לא תעבור מן העולם יחד עם הכוח הכישוף שלה. וכמובן, זה צריכים לדעת פשוט כדי להיזהר, הרבה פעמים לקראת מסע הלילה שהן שמגיעות בבוקר, כן, שהן חוזרות לבקתה בבוקר, הן יורדות לנער לשטוף את ההפרשות, אישה רע שתיכנס לנער מוקדם בבוקר, כוח הכישוף יעבור אליה. אני יודע שכל מה שאני אומר נשמע לכם מאוד הגיוני בדבר הזה, אין ספק. יש עוד פעם תבניות הרבה פעמים. תבנית אחת היא קלאסית כמובן, מחשפות נוטות לעבוד בלילה, וזה מאוד ברור כי אנחנו, הלילה מפחיד אותנו. ברגע שמצטמצמים החושים שלנו, החרדות כמובן צפות, וזה כולנו יודעים מילדות. אבל המחשפות גם
אתה מצפה שרק יתגלגלו בנחשים ובאריות ובצבועים, אבל הבנליות של הכישוף גם מאפשר להם להתבטא, גם להיות ינשופים וגם להיות חרקים לנוע, ואפילו לנוע בתור זבובים, ויש כאן סיפור שאני לא אספר. חלק גדול מתוך התפיסה הזאת של כישוף אפריקאי מבוסס בעצם על הארוחות הקניבליות שלהם. זאת אומרת, וככה גם הם פוגעות בבני אדם. המחשפות נוטות להתאגד בקבוצות ברוב התרבויות האפריקאיות, והן נוטות, גם אני יודע שישמע הגיוני, אבל הן נוטות לשבת בצמרות עץ, וזה הרוב האפריקאים מפוחדים אימה מכך, בצמרות עץ ולערוך ארוחות קניבליות. זאת אומרת, לקחת אחד מהאנשים בכפר ולזלול אותו, אחד האיברים שלו לזלול. אבל כל התהליך הזה של ארוחה קניבלית הוא בעצם תהליך רוחני, ספיריטואליסטי במובן הזה, שעצם העובדה שהמכשפה יושבת על הצמרות של העץ בזמן שהגוף שלה נמצא למזרון בבקתה, ועצם זה שהאדם שעובר שחיטה קניבלית יכול להתעורר בבוקר לכמעט בריא, מעיד על כך שבעצם כל המרחב הזה, לכאורה אמיתי, של ארוחה קניבלית, מתבצע דרך הנשמות. הנשמות של המכשפה והנשמות של הקורבן. אבל אם באותו תהליך המכשפה הזאת נגיד תפגע, המכשפות יאכלו את העיניים של אותו אדם, ואחרת אותו אדם יקום בבוקר, הוא עיוור. מתוך יהיה לו אמונה עמוקה בכך. אם אותם מכשפות יאכלו את, נגיד, יחמדו את הרחם של אותה אישה, היא תקום הכרה בבוקר. יש משהו מהותי בתוך הארוחות הקניבליות האלה, זה שבתוך הארוחות, כשנערה בפעם הראשונה חושפים לפניה שהיא מכשפה ומזמינים אותה בפעם הראשונה לארוחה קניבלית כזאת, היא צריכה להביא מישהו מתוך המשפחה שלה. אח, בן דוד, מישהו שאותו יגישו בתוך אותה ארוחה. יש לזה משמעות עמוקה, כי בתפיסת האני של רוב התרבויות האפריקאיות, אתם עדיין איתי? בטח, אוקיי. בתפיסת האני ברוב התרבויות האפריקאיות אין מושג של אינדיבידואל. זאת אומרת, אתה בראש ובראשונה תופס את עצמך כחלק ממשפחה, כפר, שבט, מתוך איזה אורגניזם פועם. כל המונחים שאנחנו מדברים עליו בשפה שלנו, התרפויטית, individuation, separation, פיתוח עצמי, צמיחה עצמית, אין להם שום משמעות בתוך העולם התרפויטי האפריקאי. כלומר, אם אדם יושב מול מטפל באפריקה, ויספר על קשיים שיש לו בתוך המערכת המשפחתית, והמטפל יגיד לו, ינסה לעודד אותו לסיפריישן, זה כמו, בחוויה שלו, זה כמו שתבוא לאיזשהו רופא ותגיד, מאוד כואבת ליד, ויגיד, אין בעיה, בוא לקרות לך את היד. מבחינתו, אם אני מרחיק אותי מהמשפחה, אני בעצם מחסל את עצמי בחוויה הזאת. ולכן המעשה הזה שבו נערה מביאה מישהו מתוך משפחתה לטבח הקניבלי, ומביאה את זה לנשים זרות, זה שבירת הטבוע העמוק ביותר שאין עליו חזרה, היא בעצם משמידה את עצמה. היא משמידה את הסלף שלה, ומאותו רגע נוצרת לה סלף חדש ששייך לחלוטין לתוך העולם הקניבלי של המכשפות. אני רק אגיד ככה, אנחנו מתקרבים, גולשים לסיום, אבל אני רק אגיד ששאלת הכישוף היא שאלה שהתמודדה איתה פסיכיאטרית הרבה שנים לפני, לפני 60 שנה, כמעט 50 שנה, חוקרת בשם פילץ, שהסתובבה גם ביערות הגשם, והיא חשבה שהחוויה הזאת של וויצ'קראפט, של נשים שתופסות את, לא וויצ'קראפט, נשים שתופסות את עצמם כמכשפות, זה בעצם חוויה דיכאונית. כלומר, כמו שאנחנו יודעים, במצבים דיכאוניים, אנשים נוטים לאשמה עצמית, לרגשות חרטה, לערך עצמי פגוע, הם נוטים להאשים את עצמם בדברים רבים. ולכן אותה פילץ האמינה שזאת, בעצם זה תולדה של החשיבה הדיכאונית, וכמו שהיא כתבה, היא אמרה, אם יום אחד נוכל להעלים את הדיכאון באפריקה, נוכל להעלים את הכישוף. הכישוף ייעלם. וזה הסבר שככה נשמע לי מאוד הגיוני בהתחלה,
אבל אז כאשר אני התחלתי לראות מחשפות, קרו שני דברים. אחד, אתם יודעים, דיכרון הרי בא והולך, הוא גלים. אבל הכישוף הוא רציף. מה-from cradle to grave, מחשפה מאמינה שאכן זה הקיום שלה. זה לא שבמצבים יכורה של רמיסיות, היא מאבדת את כל החשיבה הזאת. הדבר השני, בעוד שאנחנו יודעים איך נראה דיכאון, לכאורה, המחשפות באפריקה לא נראות מדוכאות, הן נראות ככה, זה תמונה מתוך כפר מחשפות. הן לא נראות נורא מדוכאות, נכון? הן רוקדות, הן שרות, הן אוכלות בתיאבון, הן משנות את טוב, הן אפילו מפתות גברים הרבה פעמים אל הבקטה שלהם. הגברים מתפתים ובאים לבקטה שלהם, מפוחדים, אבל גם מלאי תשוקה, אבל הליבידו קיים ונשמר. וקשה להטיל את זה על החוויה הדיכאונית. ועכשיו השאלה אם ככה, למה בעצם ככה יש כישוף בכלל? מאיפה באה התופעה הזאת? והדבר, אני חושב שהדבר המעניין, התשובה לזה זה עד כמה מעט יחסית מחשפות נרדפות באפריקה. בכל כפר יש מחשפה, אם לא שתיים, אם לא שלוש. בכל שכונה יש 10 מחשפות. ובכל זאת, גם אם לעתים יש התקפי אלימות שנמצאים כנגד מחשפות, גם אם לפעמים אפילו יש רצח של מחשפות מדי פעם, רוב המחשפות חיות בתוך הכפר ומקובלות בתוך הכפר. אני חושב שהתשובה אולי זה שיש להם תפקיד חברתי בדיוק כמו שיש לצ'יף או לקווין מאדר או לכהן המסורתי של הכפר. ולכן הם שומרים אותם בתוך הכפר הזה. ואולי התפקיד הבסיסי של מחשפה זה התפקיד של לייצג את הרוע, בתפיסה שלי. מה זה אומר לייצג את הרוע? החינוך באפריקה של ילדים, בניגוד היום עם החברה המערבית, הוא חינוך מאוד דואלי. אנחנו כבר לא מדברים יותר במונחים רק של מוסרי ולא מוסרי, של מלכות שמיים, נכון, מול מלכות השאול. אנחנו לא, אין לנו איזה דייט עם איזה בחורה או בחור, ואנחנו חוזרים חזרה ואומרים, וואו, איזה מוסרי הוא היה. כמה, זה היה מדהים, זה היה הבחור שלי. דברים כאילו על היכולות שלו, הכל ככה, אינטליגנטי, יפה, עשיר, כל מיני דברים, בעל חוש הומור. מעט מאוד בשפה המוסרית אנחנו משתמשים. ובאפריקה החינוך עדיין הוא חינוך מאוד דואלי, אולי גם זה מבטא גם בדת, כמה הדת מושרשת בתוך התרבות הזאת. ואז אנחנו צריכים למצוא ייצוגים, ייצוגים גם לטוב וגם לרע. אז ייצוגים לטוב, ייצוגים לטוב זה פשוט יחסית. אפשר למצוא את הצ'יף, אפשר למצוא אבות קדומים שעשו דברים טובים. לרוע זה קשה, כי אפשר לדבר על הדמון, אפשר לדבר על השטן, אפשר לדבר על לוחות רעות, אבל הם מושגים מופשטים, הם יצורים מופשטים. מצד שני, ברגע שיש לך מחשפה בתוך הכפר, היא מוחשית. יש לה תווי פנים, יש לה אור, יש לה הבעות מסוימות. אתה יכול להצביע לפני הילדים, וגם כאדם מבוגר, על אותה אישה שחיה בתוך הקהילה, ולומר, כך נראה הרוע הטהור, הרוע הנקי, הרוע שאין לו שום מגבלות. ומה שעוד יפה פה, נאמר את זה גם בהרצאה הקודמת, אם יש משהו שאתה גם לומד מתוך החוויה הזאת שיש לך, כשאתה צופה אחר מחשבות בתוך הכפר שלך, זה שאתה מלמד גם את הילדים שהרוע הוא לא חיצוני, הוא לא דמון, הוא לא רוחות רעות. הרוע הוא פנימי, הוא מצוי בתוך הנפש האנושית, הוא קיים בתוכנו. וזה בעצם, כמו שהוא קיים בתוכנו, הוא גם יכול לעבור מאדם לאדם. אתה תמיד נמצא בתוך הסכנה הזאת, שהרוע הטהור יגיע אליך. טוב, סיפור לסיום? כן? אוקיי. טוב, זה סיפור בעיה לסיום. זה רק בגלל השעה פשוט הסיפורים. אבל... זה קרה פשוט ליד הכפר שלי, זה סיפור על... שאחר כך לימדתי את זה עם כל מי שהיה, שבתוך חצר של כנסייה הופיע נחש קוברה, וכל האנשים רצו אחריו, והנחש לא היה, הוא לא פרייר, אז הוא מהיר נכנס לתוך מחילה קטנה, אז הם לקחו, הרטיחו מים ושפכו לתוך המים את המים, שפכו לתוך המחילה את המים הרותחים האלה, ואז לפתע יצא מתוך המחילה אישה, האור שלה קצת מקולח, כי בכל מים בוטחים, ולפי התיאור שרק כך גם הפסטור, הכומר אימת את זה לפניי, וגם אנשים שהשתתפו בזה,
הם היו מוזועזעים כמובן, הם שאלו אותה, are you a witch? האם את מכשפה? ואז היא אמרה להם, yes, so what about it, והלכה. ואני חושב שזה גם סיפור, יש לזה הרבה פנים לסיפור הזה, ואחד הדברים היפים אני חושב בסיפור הזה, זה באמת איך הבנליות של הכישוף עוברת כאן. טוב, אז תודה רבה.